הפרשה שלנו מאוד מוזרה. באופן מפתיע, התורה מספרת לנו איזשהו סיפור מאחורי הקלעים, שבסופו של דבר אין לו שום השפעה, הוא לא רלוונטי לעם ישראל. הרי אף אחד בעם ישראל לא ידע שמנסים לקלל אותם ובסוף לא מצליחים. התורה גם לא מספרת לנו למשל מה קרה בחדר מצב של צבא המלך או כל אומה אחרת לפני שהם ניסו לתקוף את ישראל. אז למה כאן התורה מספרת את זה? למה אנחנו צריכים את כל הדיון הטקטי שמלך מואב קיים לפני שהוא בא לתקוף אותנו? תשובה לכך שמעתי מפי הרב דוד בלק מארגון א' ב'. יש בעצם פעם נוספת שהתורה מספרת לנו מה קרה לפני התקיפה. כשפרעה מדבר על מצרים, מדבר על העם שלו, הוא אומר שהוא מפחד מעם ישראל. למה? כי הוא רב ועצום. התורה מסיימת בזה שהמצרים קצים לחייהם מפני בני ישראל. אם נסתכל בפרשה, נראה שבלק אומר בדיוק את אותם הדברים על עם ישראל. כתוב, ויגר מואב מפני העם, מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני ישראל, כי עצום הוא ממנו. אז אמנם פרעה רצה להשמיד את העם, ובלק רצה רק לקלל אותם, אבל הכוונה שלהם הייתה זהה. שניהם פחדו מישראל וניסו להכביש אותם כדי שיוכלו לשלוט עליהם. המטרה העיקרית של פרעה ושל בלק לא הייתה כנגד עם ישראל, אלא דווקא כנגד הקדוש ברוך הוא. פרעה אומר מפורש, מי השם אשר ישמע מקולו? אומר, לא ידעתי את השם ואת ישראל לא אשלח. בסוף אנחנו יודעים שהמטרה של המכות היא של מצרים יראו את יד השם. אצל בלק, בלק מאמין בהשם. והוא שואל את בלעם מה השם אומר. עם זאת, הוא חושב שיכול לנצח את הקדוש ברוך הוא. אחרי שבלעם לא מצליח לקלל, בלק מציע ללכת למקום אחר, שבו יישאר בעיני האלוקים לקלל. גם בלק וגם פרעה חשבו שהם יכולים לעשות הכל וגם לשלוט בבורא עולם, והיו צריכים הוכחות לכך שאין להם שום יכולת. הסיבה שהתורה מספרת לנו את כל פרטי הסיפור, ולא רק באיזשהו משפט אחד שבלעם ניסה לקלל ובסוף דרך, היא המסר שאנחנו צריכים ללמוד מכאן. לפעמים אנחנו נוטים לחשוב שאנחנו שולטים על המצב. במיוחד אם אנחנו בתפקידי הנהגה בכירים. התורה מזכירה לנו לעצור ולהבין שמי ששולט זה הקדוש ברוך הוא ולא אנחנו. רק אם הוא ירצה, הוא ייתן לנו להמשיך להנהיג. שבת שלום לכולם.